אנחנו ממשיכים עכשיו עם הדריסה של לי זיתוני בסוף השבוע, תאונת הפגע וברח, עדיין מנסים לאתר את השניים שנמלטו לצרפת. עכשיו גלעד שלמור, כתבנו, אנחנו בעזרתך יכולים לדעת לפחות איך אחד מהם נראה. כן, יונית, החשודים בדריסתה של לי זיתוני נמלטו אמנם לחול, המשטרה פתחה בחקירה, אבל כך גם עשו בני משפחתה וחבריה שלי שפתחו בחקירה משל עצמם. היום הם מצליחים להשיג תמונה של קלוד אייזיק, החשוד המרכזי בדריסה, מי שחשוד בכך שהיה מאחורי ההגה בעת התאונה. זוהי התמונה שלו. המטרה שהמשפחה מבקשת להפיץ את התמונה הזאת זה על מנת שהקהילה הצרפתית, היהודית צרפתית שבה הוא חי, תקיא אותו מתוכה ותיגע גרום לו לרצות להסגיר את עצמו לישראל. בדיוק בקו הזה, בדיוק מאותה סיבה, מחר בשעה 6 בסמוך לשגרירות הצרפתית, חברה ומשפחתה צפויים להפגין. הם מספרים היום שקיבלו אישור מהמשטרה לאירוע בסדר גודל של עד 5,000 איש. קודם לכן דיברנו עם בן זוגה רועי פלד שמסר את תגובתו על התמונה שהם יתרו. יונית, לאחר מאמצים רבים אני שמח לבשר שהשגנו תמונה ופרצוף שמתחברים לשם קלוד אייזיק חיית, שרצח בשבוע האחרון את לי זיתוני והשאיר אותה מדממת למוות על הכביש וברח לצרפת. קלוד אייזיק חיית, נתפסת. אני קורא בזאת שוב לציבור להגיע, במיוחד לאור פרסום התמונה והקישור של הפרצוף לשם ולפשע הנתעב שנעשה פה, להגיע מחר בשעה 6 בערב להפגין איתנו כולנו ולזעוק את הזעקה. אנחנו כעם וכחברה לא נרשה לפשעים כאלה לקרות יותר. קלוד אייזיק יעצר וישב במעצר ויקבל את העונש החמור ביותר. אנחנו נפגשים כולם מחר ב-6 בערב אל מול השגרירות הצרפתית. בן זוגה שלי זיתוני, תודה רבה, גלעד שלמור. תודה. עכשיו אנחנו איתך כתבתנו רינה מצליח.